במסגרת סיור בגזרה באזור הנגב המערבי, כחלק מההסתובבות בגזרה והיכרות עם הגזרה, התגלה לנו הכלי היפהפה הזה, מכתש עשוי בזלת, כנראה לשימוש ביתי, משמש לאיזושהי שחיקה, כלי שמיובא מרחוק, אין פה באזור בזלת, ולכן סביר שהוא מגיע ממקום אחר, אולי מצפון הארץ, מישהו מביא אותו לכאן לפני הרבה מאוד שנים, לשימוש בבית שלו, איזושהי דרישת שלום יפה מהעבר. התרגשנו למצוא את זה, אחר מכן אנחנו מוסרים את זה בשמחה לאוצרות המדינה.